תמשיכו לראות את המסגד של חושניה. כשאומרים חושניה זה שם די חזק. זה לא רק הכפר הצ'רקסי שהיה פה שהופצץ, פה רואים את המסגד שלהם. הכל טוב ויפה. בהמשך תראו גם כל מיני בניינים ובתים שמפוזרים, והם נמצאים גם אפילו עוד קילומטר מפה. העירה מאוד גדולה שהייתה, רובה הושמדה. תסתכלו עדיין ימינה, הרבה בתים שנפלו, לא נשאר מהם גרגר, רק הגרגירים של למטה. ונגיד את זה שני משפטים מאוד חשובים שקשורים גם לאלי כהן וגם בלי שום קשר גם לנושא. אנחנו בדרך כלל מדברים על שתי חטיבות טנקים גדולות במלחמת יום הכיפורים. אנחנו מדברים על חטיבה 188 ברק, שישבה בשני שליש מרמת הגולן הדרומית והמרכזית, וחטיבה 7 בחלקה כמו גדוד 77 של קהלני, וכמובן אחרים וכל מיני תוספות שהגיעו כל הזמן בזמן המלחמה. אבל בזמן המלחמה בציר הזה של חושניה, שימו לבתים האלה שגם לי היה הזכות ליהנות פה מהקור המקפיא של החורף ב-1985, משהו בסגנון אימון חורף ברמת הגולן. גדוד 51 של גולן, כיפק! איזה כיפק הזה, אני יכול עכשיו לכבוש את כל הרמה לבד איתכם. אבל באמת הרגשתי שאני כבר בטקס סיום קורס או משהו. חבר'ה, היה, תזכרו את השם הזה, מודקה בן מרדכי, תת אלוף מרדכי בן פורת. דרך אגב, הוא פתח, הוא בעצמו, את האתר החדש של חן שיירות שעולים בבל וואד, פארק יצחק רבין, אז שער הגיא. זה נפתח רק ממש לפני כמה שבועות, ובתמונות, מי שיסתכל ביוטיוב, הוא מופיע, בחור צעיר, בחור בן 93, הוא מופיע שם עם רן שריג, שהיה גם אלוף בצהל, וכולם פלמחניקים ותיקים. הם פשוט מדברים, כי לצערנו רובן כבר הולכים ו... נעלמים. אז זה 90 פלוס, והוא מדבר בצורה, והוא כאילו הוא שואל והוא רוצה להגיד עוד משהו, ואת יודעת, זה מאוד יפה. אז ביום כיפורים הוא היה מפקד חטיבה, מה שנקרא של מילואים, והוא כובש את האזור הזה אחרי סדרה של קרבות מאוד מאוד קשים. ואני מאוד משתדל להזכיר אותו, כי לפעמים אנחנו מדברים על אנשים מספר, וזה די חוזר על עצמו במורשת קרב. אבל חטיבה שלמה, שגם טנקים, גם חירם, זה חיר נייד כזה של עם נגמשים וכו', שהם עשו פה פעילות מאוד יפה וכבשו ועשו, וצריך גם להזכיר אותם, כי הם היו מה שנקרא בתווך בין שתי החטיבות הגדולות המרכזיות. ולאחר מכן, כידוע אנחנו, צבא הגנה לישראל, מתבסס על חיילי המילואים שמגיע תוך 24 שעות בדרך כלל, עד כמה שניתן וכמה שאפשר. אז זה חלק מהעניין, וזה מה שנקרא קרבות חושניה, שהיו קשות מאוד, אבל בעזרתם היה אפשר לעבור להפקעה. הפקעה זה אומר כבר לא רק מגננה, אלא להפקיע לכיוון הצד הסורי. התחברנו לכביש הגבול, לכביש של הקשת, כצורתו במפה כמו קשת. כל הזמן מימין לנו, משהו כמו כמה מאות מטרים, אנחנו ליד הגבול הסורי. אם אתם עולים לרכס חזק שאנחנו נהיה בשיפולה והמערביים, אז בוא נאמר ככה, תראו את החלק הגבוה של ההר, באמצע זה הגבול. זאת אומרת, תראו אנטנה עוד מעט למעלה, אז הגבול הוא כמה מטרים. זאת אומרת, עוד איזה 30-40 מטרים ימינה מזרחה. וחוץ מזה, שזה כביש מקסים, הרבה מעיינות דרך אגב לאורך הציר הזה, אבל צריך להיכנס פנימה יותר. זה מה שנקרא פה סיורי ג'יפים 4x4, שני ערים פילי גש אפשר לראות פה, שיפון ויוסיפון, איזה שמות. יוסיפון הקרוב אלינו, השיפון יותר רחוק. כמו שבהמשך נראה את האביטל בניטל, שדי מוכרים לנו מסדרות של טיולים רבות בעבר.